אין פגסוס למשטרת ישראל, למען הסר ספק. סייפה. ולשים את זה ליד הפגסוס, זה די מעליב את הפגסוס. באמת עלבון. מהסיבה המאוד פשוטה, ושמתי לב לבלבול הזה, בזה נעשה סדר. פגסוס זה כלי ששואב את כל תכולת הפלאפון מרחוק. למשטרה מותר לעשות האזנת סתר ואו חיפוש במחשב כאשר המחשב נמצא בידך. קרי, הכלי המשטרתי איננו יכול ללכת אחורה. כלומר, אם בטלפון שלך יש 12 שנה של היסטוריה, ועכשיו יש לך אישור לעשות, להפעיל כלי מרחוק, קרי, אז יש לך אולי עשרה ימים מתוך ה-12 שנה, מכאן והלאה. כל מה שאחורה אין לך יכולת להבין. שבעשרה ימים האלה אתה רואה ושומע הכול. בשום פנים ואופן, בעשרה ימים האלה אתה או רואה או שומע, וכל דבר שאישר לך שופט. ואם הוא אישר לך מצומצם, אתה רואה מצומצם. ואם הוא אושר לך רק בנושא מסוים, אז רק בנושא מסוים. עד, כמה, רק... עד כמה הפיקוח המשפטי באמת עדות? הפיקוח הוא מטורף, הוא בצדק גמור. אני לא אתאר פה את כל, ה... את כל התהליך, אבל זה תהליך, בוודאי בכלים הרגישים האלה, תהליך סופר מדוד, עם פקם מתועד, עם אודיט של מאה אחוז. אני אסתפק בזה כרגע. אז אני רק אשאל אותך שאלה אחת. קרי, רק שני אחד, שנייה אחת, שנייה, אני רק אומר. Uh, הרגישות שבה משטרת ישראל מפעילה כלים, כל הכלים שבעולם, אני לא מדבר כרגע רק על כלים של תקיפת מחשב, אלא גם האזנה טריוויאלית, מחקר תקשורת, איכון, כל מה שמוכר לכולם. הרגישות של הדבר הזה היא מדהימה, היא אדוקה, זה לא אומר שלא יכולות להיות תקלות, אבל בלגן אין. אני מכיר את האנשים, את הרגישות, את הדוחות הרבעוניים, את ה... חרדת קודש שבה הדברים האלה מטופלים, ולכן אני סומך על האנשים שגם אחרי שעזבתי, אני לא מדבר על הקדנציה שלי, שיקח את האנשים מקרוב בלבן של העיניים, בכל דיון רבעוני, בקרה מסודרת, גם אחרי שהלכתי, אני סומך על האנשים שהם שמרו על, ה, איך אומרים, קדושת התהליך הזה והפרטיות של האזרחים כפי שהיא מגיעה להם, עם הצורך להילחם בפשיעה בכלים טובים, כפי שהשופט מאשר. מה שהחוק מאשר לך, זה מה שהכלים ש... הכלים למשטרה, המשטרה לא פועלת בתווך אחר או ביקום אחר לצורך העניין. אם כמו זה שלפעמים אולי רוצה יותר, המשטרה שלנו רגישה מאוד בנושאים האלה. עד כאן, אני מבטיח שכאשר יוסרו כל מיני מגבלות משפטיות, אני אתראיין, אשאל שאלות קשות, אסביר לציבור את כל מה שתוהים. היה חשוב לי פה להבהיר כמה משפטים, כי השיח התקשורתי הוא פשוט, הוא, הוא חלול, אני לא מאשים את האנשים. קשה מאוד להתמצא בתוך בליל הספינים שמתרוצצים בתקשורת. הסיפור הזה הוא ספין, מישהו ישלם על זה.